אמרת כמה פעמים שזה מופיע בכמה... למי אתה מתכוון? מי זה יעשו לה? כן, אתה אמרת, יעשו, יגרמו לככה שאת תרגישי ככה וככה. אני מנסה לצייר שזה כאילו יש מידה כנגד מידה. מה מהות השאלה שלך, אבל תסביר לי? מה אתה מתכוון? אתה אמרת, אתה אומר משהו, אמרת, יגרמו לך... אם תזלזלי באנשים... אם את תסתכלי מגבוה על אנשים, יגרמו לכך שמישהו יסתכלו על זה. יגרמו את ההיפוך. זאת אומרת, מי זה זה שיגרום? אתה אומר, מישהו יעשה, אתה כל הזמן מדבר על מישהו... הבנתי. יגרמו לה, הכוונה היא, זה יקרה... שנייה, חכה. זה יקרה כי אלה חוקי המשחק, אבל אני אוסר את זה בהמחשה של המציאות תעשה לה. עכשיו, זה לא המציאות תעשה לה, זה לא שהמציאות אומרת, יאללה, בוא נעשה לה. זה החוק, זה אתה לוקח מים נשפחים למטה, זהו. מה החוקים? החוק אומר לדוגמה, שאם אתה תזלזל באנשים טיפשים, אז עצם המחשבה שאתה מזלזל באנשים טיפשים, אתה בעצם מזלזל בטיפשות של עצמך. אני שואל למה זה קורה, מה המנגנון שאחראי שזה יקרה? זה מה שאני שואל לך בעצם. יפה, אתה, מה מהות השאלה? אתה שואל למה זה ככה? איך זה קורה? מה החוק קורה? איך החוק קורה? איך זה יקרה? מה קורה? מה המערכת מאחורי הקלעים שגורמת לנו? שאני חוויתי את הדבר הזה כמה פעמים בחיים, אני רוצה להבין איך זה קורה. אני הגעתי שזה איזשהו סוג של משחק, אבל אני לא יודע מי... איפה הספר? תמיד הספר. איזה ספר שנבדפת? לא, לניקוטי מוהר"ן שקראת. אה, ניקוטי מוהר"ן? כן. זה תמיד בספר. כן, תמיד נקרא לך מהספר, אני אמצא לך את התשובה בספר. דף 17. הנה, דף 17. 46, סגרת. טוב, זה לא נמצא בדף 17, זה נמצא במקום אחר. זה נמצא בהרבה מקומות, אבל נביא לך את זה מאחד המקומות. איפה זה מופיע? איפה זה מופיע כזה דבר? כתוב... עוונותיו, תקשיב, עוונותיו של אדם הם על עצמותיו. כשאתה עושה עוונות, איפה זה נכתב, איפה כתוב איזה עוונות עשית? בעצמות שלך. מה זה בעצמות? רבי נחמן במקום אחר אומר, עצמות זה נשמה. מי שאתה, לחשושים בחוץ. מה מסובך? באמת אפשר לצאת בחוץ, זה לא רצינו. אוקיי. כמו שכתוב, ותהיה עוונותם חקוקה לעצמותם, וכל עבירה יש לה צירוף אותיות, וכשבן אדם עובר איזה עבירה, נחקק הצירוף הרע על עצמותיו. ואז רבי נחמן אומר, רגע, ואז רבי נחמן אומר, ש... אני מחפש, איפה זה מופיע? בכל מקרה, מה שכתוב, רבי נחמן אומר שהעבירות הם נוקמים בך. מה זאת אומרת העבירות הם נוקמים בך? רבי נחמן אומר, העונש של מי שעושה עבירה, זאת העבירה עצמה. מה הכוונה? זאת אומרת, זה לא קורה אחד אחרי השני, זה לא בצורה טורית, מה שנקרא. למרות שזה גם קצת בצורה טורית. זה לא שאם אתה תזלזל במישהו טיפש, אז מחר הזלזלו בך שאתה טיפש. זה לא עובד ככה. זה עובד שבשנייה שזלזלת במישהו טיפש, הזלזול עצמו הוא בעצם זלזול בעצמך. למה? כי הכל אחד? לא. זה גם קשור, זה גם קשור. כי אז אתה מפחד שזה ביטוי שם. לא. זה לא מבין. הנה, אז אני מסביר. אתה לא מבין את זה? אני אתן לך טיפ, תבוא לפה, אני אסביר. עכשיו אני אסביר. יצרת את הדפוס שאחר כך. לא. בכל הבן אדם יש טיפשות. כי באותו רגע, תקשיב טוב, יש בראש מחשבה שאומרת את המושג, שאומר טיפש. או שאתה מקבל אותו, או שאתה דוחה אותו. עכשיו, בשנייה שקיבלת אותו, אז קיבלת אותו אצל כולם. בשנייה שדחית אותו, דחית אותו אצל כולם. זאת אומרת, באותו שנייה שאמרת, הוא טיפש, הוא פחות טוב ממני, באותו שנייה בעצם אמרת, טיפשות זה רע, באותו שנייה אמרת, הטיפשות שבי היא רעה, באותו שנייה אמרת, אני רע. זהו, זה בזמן אמת זה קורה. עכשיו, זה בזמן אמת. עכשיו, אלא מה? שיש גם רצף של סיבה ותוצאה, וכשאתה שוטף לעצמך את המוח, טיפשות זה רע, טיפשות זה רע, טיפשות זה רע, טיפשות זה רע. איך קוראים לך, אתה יודע? כן, איך אתה יודע? כי ככה קראו לך אתמול. ואיך אתה יודע שככה קראו לך אתמול? ככה קראו לך שלשום, נכון? עכשיו. אבל אם ב-20 שנה האחרונות הוא קוראים לך בשם אחר, אז היו אומרים את השם הזה, זה היית עונה. זאת אומרת שהתפיסה שלך היא לא תמיד נוצרת בזמן אמת, היא לפעמים היא זיכרון. כשאתה נוסע הבית, איך אתה יודע לדרך? לפי מה שאתה זוכר שנסעת אתמול. זאת אומרת, יפה, ואיך אתה יודע להפעיל את ה-GPS, איך אתה הולך לנהוג, לפי מה שנעמת אתמול, יפה. זאת אומרת שכשאתה רואה טיפשות, איך אתה יודע להתייחס אליה? לפי איך שהתייחסת אליה אתמול.
אומרת שיש פה שני דברים. כשאתה רואה מולך משהו ואתה אומר הוא טיפש, נגיד הוא טיפש, נגיד שזה עובדה. הנה שולחן, הנה כיסא, הנה טיפש. עד כאן אין שום בעיה. ברגע שאמרת הוא טיפש ולכן הוא רע, או הוא פחות טוב ממני, אז שני דברים קרו באותו רגע. אחד, שבאותו רגע אוטומטית אתה שונא את עצמך על הדברים שאתה טיפש, באותו כאילו... בלי שאני מודע לזה באותו רגע. לא, כן, בתת מודע, באותו רגע אתה מתחיל להרגיש פחות טוב מהטיפשות שאצל עצמך. את כל הדברים בתת מודע שלך שאמרו לך פעם שאתה טיפש, אתה שונא, זה גורם לך לשנוא את עצמך, כי אתה חשבת שטיפש זה רע. ויש תכונה שלא קיימת בכלל משהו? לא. אין. ודבר נוסף, עכשיו, ואם אתה אומר למישהו,